פרק ט"ו. ויאמר אדוני אלי, מי אם יעמוד משה ושמואל לפני, אין נפשי אל העם הזה, שלח מעל פני ויצאו. והיה, כי יאמרו אליך, אנה נצא, ואמרת עליהם, כה אמר אדוני, אשר למוות למוות, ואשר לחרב לחרב, ואשר לרעב לרעב, ואשר לשבי לשבי. ופקדתי עליהם ארבע משפחות, נאום אדוני, את החרב להרוג, ואת הכלבים לסחוב, ואת עוף השמיים, ואת בהמת הארץ לאכול ולהשחית. ונתתים לזעבה לכל ממלכות הארץ, בגלל מנשה בן יחזקיהו מלך יהודה, על אשר עשה בירושלים. כי מי יחמול עלייך ירושלים, ומי ינוד לך, ומי יסור לשאול לשלום לך? את נטשת אותי, נאום אדוני, אחור תלכי, ואת את ידי עלייך, ואשחיתך, נלאיתי הנחם. ואזרם במזרה בשערי הארץ, שיקלתי, איבדתי את עמי, מדרכיהם לא שבו. עצמו לי אלמנותיו מחול ימים, הבאתי להם על אם בחור שודד בצהריים, הפלתי עליה פתאום עיר ובהלות. אומללה יולדת השבעה, נפחה נפשה, בא שימשה בעוד יומם, בושה וחפרה ושאירותם, לחרב אתן לפני אויביהם, נאום אדוני. אוי לי אמי כי ילידתיני, אשרי ואיש מדון לכל הארץ, לא נשיתי ולא נשובי, כולו מקללבני. אמר אדוני, אם לא שריתיך לטוב, אם לא הפגעתי בך בעת רעה ובעת צרה את האויב, הירוע ברזל, ברזל מצפון ונחושת, חילך ואוצרותיך לבז אתן לא במחיר, ובכל חטותיך ובכל גבוליך. והעברתי את אויביך בארץ לא ידעת, כי אש קדחה ואפי עליכם תוקד. אתה ידעת, אדוני, זוכרני ופוקדני, והנקם לי מרודפי. אל לערך אפיך תיקחני, דע שאתי עליך חרפה. נמצאו דבריך ואוכלם, ויהי דברך לי לששון ולשמחת לבבי, כי נקרא שמך עלי, אדוני אלוהי צבאות. לא ישבתי וסוד משחקים ואעלוז, מפני ידך בדד ישבתי, כי זעם מילתני. למה היה כאבי נצח ומכתי אנושה? מענה הרפא, היו תהיה לי כמו אכזב, מים לא נאמנו. לכן כה אמר אדוני, אם תשוב ואשיבך, לפני תעמוד, ואם תוציא יקר מזולל, כפי תהיה, ישובו המה אליך, ואתה לא תשוב עליהם. ונתתיך לעם הזה לחומת נחושת בצורה, ונלחמו אליך ולא יוכלו לך, כי איתך אני להושיעך ולהצילך, נאום אדוני, והצלתיך מיד רעים ופדיתיך מכף עריצים.